טיפ איך להימנע מנפילות ועל שיווי משקל. שיווי משקל זאת פעולה בסיסית של הגוף שלנו בזמן הליכה או ריצה. אנחנו נמצאים על רגל אחת. מעבירים את משקל הגוף קדימה על הרגל העומדת ומחליפים את הרגליים. כאשר רוכבים על אופניים צריכים לאזן את הגוף על שתי גלגלים, כך שלא ניפול ואפילו לעמוד על שתי רגליים בצורה נכונה, צריך שיווי משקל. זאת אומרת שרוב הזמן מחיינו אנו נמצאים בחוסר שיווי משקל. פעוט שמתחיל לעשות את הצעדים הראשונים שלו, הוא מתאמן לאיזון הגוף במרחב ומשפר את היכולת שלו בשיווי משקל. אחרי שהוא כבר מוכן, הוא יכול לעשות כמה צעדים וממשיך לאמן את עצמו עד שיש לו שליטה מוחלטת בשיווי משקל. אחרי שאנו רוכשים את היכולת בשלמות, עומדים יציב על שתי רגליים, הולכים בלי ליפול, רצים בקלות וכך הלאה, אנחנו מזניחים את התרגול ואז התהליך של ההתפתחות נעצר, מה שנשאר זה רק שמירה על הקיים. למה בעצם צריך להיות מיומן יותר? למה צריך לשפר את שיווי המשקל? בחיים המודרניים של היום אנחנו לא רק שלא שומרים על הקיים, אלא המצב מחמיר בעקבות הישיבה הממושכת וחוסר הפעלת השרירים ותנועתיות במפרקים. הגוף זאת מכונה מאוד חכמה. הוא לא מבזבז אנרגיה איפה שלא משתמשים בה. עם הגיל, השרירים שלא היו בתנועה רבה, הרבה זמן, הוא מבין שאין בהם צורך והם הופכים להיות מעין מאובנים. טווחי תנועה מתקצרים והרגל למשל לא יכולה לעשות צעד גדול מאוד או היד לא מתרוממת יותר גבוה מגובה העיניים, קשה להתכופף וכן הלאה. אם נתבונן על איש בן 80 נגיד, שלא במיוחד השקיע בחדר כושר או סטודיו או כל פעילות גופנית אחרת. בגיל הזהב שלו, כאשר עושה כמה צעדים, הוא צריך לחשוב איך לארגן את הגוף במרחב כדי לא ליפול. ולעיתים הוא גורר את הרגליים שלו על הרצפה כדי לא להיות על רגל אחת, מה שמוציא אותו משיווי המשקל, ואז הוא מתעייף אחרי כמה צעדים. מסקנה, כאשר עושים הפסקה כל כך ארוכה ולא מגרים את השרירים לאורך כל החיים, החיים בגיל הזהב נהיים פחות איכותיים. תרגיל לדוגמה לשיפור שיווי משקל. לעמוד על רגל אחת במשך דקה או שניים, והדגשים להרים רגל כפופה קדימה כמה שיותר גבוה ולהטות את הגוף טיפה לפנים. למי שעומד פחות יציב כדאי להתחיל עם האחיזה במשהו מאוד יציב, כמו עמוד או רהיט שלא זז מהמקום, וכאשר מבצעים את התרגיל להשתדל לא להישען על החפץ שבחרתם לאחוז בו. למי שעומד מאוד בטוח על רגל אחת ולא מחזיק במשהו יציב, מוזמן לעצום עיניים או עם עיניים פקוחות להזיז את המבט ימינה ושמאלה ולעמוד כך במשך 10 עד 20 שניות.